אני שמחה לארח את רונית פטל בשרשרת אזור הגאונות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. ברוכה הבאה רונית. תודה. רונית עוסקת באסטרטגיה ואימון מכירות, היא עובדת עם מנהלים וצוותי מכירות בארגונים לאורך כל שלבי המכירה, עוסקת בבניית מודלים, שגרות ניהול ועד בעצם מכירות בשטח. היא גם מרצה מוכשרת, מעבירה סדנאות בנושא מכירות, משא ומתן ומכירה דרך וואטסאפ. ייתכן שכבר ניחשתם לאור הפתיח הזה שמדובר פה בעולם שלם שקשור בהשפעה. רונית היא מומחית בתחום הזה, אז החרוז הזה בשרשרת או הפרק הזה יעסוק בסודות ההשפעה והמכירות. נגלה לכם בסוד שאני תמיד מתייעצת עם רונית, והעצות שלה הן ב100% מהמקרים מדויקות. שלום לך. כיף לשמוע. כיף לשמוע. תגיד- תודה, ענת. תגידי, מה אנשים לא מבינים על תחום המכירות לאור כל השנים שלך בתחום? וואו, אז היום אני חושבת שבעיקר אנשים לא מבינים שאין באמת איזשהו טייפקאסט של איש מכירות. אין? אנחנו כל כך מופתעים כל הזמן לראות שדווקא אנשים שלא מדברים הרבה ולא מוחצנים ולא מביאים ככה את הוורבליות, אלא מאוד מקשיבים, מדויקים, הרבה פעמים אפילו שקטים, הם האנשי מכירות הטובים ביותר. והמקום הזה שאתה חושב, אתה אומר, אני מזהה איש מכירות, הוא כבר לא עובד לנו היום. בגלל שכל עולם המכירות השתנה כל כך, אז גם אנשי המכירות, גם בכלל, כל מי שעוסק בתחום מאוד שינה את תהליכי המכירה. אנחנו נגיע לזה בהמשך הפרק, אבל תגידי, איך בכלל התגלגלת לתחום הזה? זה היה כל כך מזמן, ענת. אבל את אז אני בטח אספר זוכרת, כי לך זה אזור גאונות אצלך, זה מאוד בולט בך, שאת מאוד חיה את זה, מצד שני את מביאה הסתכלות לגמרי אחרת, וזאת הסיבה שבחרתי בך כאורחת שלי. אז האמת שאני אחרי הצבא, טסתי לניו יורק, טיול שהיה אמור להיות חודש, ונשארתי שם שנה. וכשחזרתי, חזרתי בלי שקל. והבנתי שאני צריכה לעשות כסף הרבה ומהר, ומהר להרים את עצמי כדי להתחיל ללמוד ולהתחיל להיכנס לעניינים. ואיפה עושים כסף מהר והרבה? זה בעולם המכירות בעיקר. נכנסתי איפה אז לחברה. התחלת באיזה תחום? התחלתי כאשת מכירות, מהר מאוד הפכתי להיות מנהלת מכירות בעולמות ההשקעות. שם גם הכרתי את בעלי, את גיא. עסקה טובה, עסקה מעולה. עסקה מעולה. וכשהבנתי שבגיל 22-23 אני עושה הרבה מאוד כסף יחסית לאנשים בגילי וסביבי, אחר כך מאוד קשה להיכנס לאיזושהי עבודה, לעבוד על משכורת שהיא קבועה, כי אתה מבין את הפוטנציאל שאתה יכול להגיע אליו. אז שם באמת המשכתי בכיוון הזה, והמשכתי לחפש אחר כך ניהול מכירות, והשאר היסטוריה מה שנקרא. תגידי, לאור היכרותך עם עצמך, בעצם את מכירה את עצמך כל כך הרבה שנים, אבל את מכירה את עצמך באפיק מסוים, זאת אומרת, הרבה אנשים, אחת ל10 שנים, 12 שנה, משנים, ואת התקדמת, אבל באותו תחום שהתחלת בו, אז מה את מזהה בך שמאפשר לך להיות באזור הגאונות שלך, דווקא בתחום ההשפעה והמכירות? מכירה אותי, ואני לא יכולה להשתעמם. כן, וזה די זה סותר נכון. את זה שאני באותו תחום כל כך הרבה שנים. מה אני מזהה בי? אני חושבת שאני יודעת להקשיב אה, לדברים שהם מעבר למה שנאמר, לשכבה מתחת למילים. אני יכולה לשבת בשיחה עם אנשים, והם יכולים לספר לי מה הם צריכים, ומה הם אוהבים, ומה הם חושבים שצריך, ואני יודעת לפעמים לזהות דרך הדינמיקה והאגו, והאופן שבו הם מדברים, דווקא את הדברים הלא מדוברים. ובסוף לצייר להם את התמונה השלמה, שהם אומרים, אוקיי, זה בדיוק זה. מה שאת מדברת עליו נקרא בשיווק אינטנט, וזה הכוונות, וזה בעצם אחד הדברים שמשווקים הכי מנסים להבין מהן הכוונות האמיתיות של הלקוח, ואיך אנחנו חודרים לשכבה הלא מילולית, ומשם מזיזים בדיוק. אותו. ומייצרים בהירות. כי כשאת יודעת לייצר את הבהירות הזאת, ולהראות לו את כל מה שהוא לא ידע, לתת לו שם, הוא הבין מה הוא חווה, אבל הוא לא הבין בעצם מה צריך לעשות עם כל הדבר הזה, פתאום את מסדרת את זה וממסגרת לו את זה בצורה מאוד בהירה, אני חושבת שזה המקום שאני מאוד חותרת אליו כל הזמן.
גידי, דיברת על זה שאנשי המכירות הם כבר לא טייפקאסט, אבל יש איזשהו מיתוס שמתלווה לאנשי מכירות, אנחנו מדברות עליו לא מעט. נכון. מהו כי, המיתוס? כי ככה נהגנו למכור וככה נהגנו לקנות לפני הרבה מאוד שנים. ועדיין טבוע לנו בראש הטייפקאסט של איש המכירות, האגרסיבי, המניפולטיבי, החלקלק, זה שיכול למכור כל דבר לכל אחד. וזה כבר לא כך. יש זה כבר תעשיות הרבה זמן שממש לא כך. סולדות מהחלקלקות הזאת. זאת אומרת, למשל בתחום נכון, התוכנה, בן אדם כזה שהוא אגרסיבי ומושך וזה, אנשים באמת יעדיפו את הדמות שדיברת עליו לפני כן, של הבן אדם נכון. היותר שקט, לומד, מבין, מייעץ, מתחבר לפני לצורך. יותר מעשור נפתח כל עולם הדיגיטל, והרגלי הצריכה שלנו מאוד השתנו. היום בלחיצת כפתור, אנשים יכולים למצוא עשרות ומאות חלופות לכל אחד מהמקצועות שלנו. המקום הזה של להיות עדיין משכנע ודוחף ולוחץ ולדבר במונחים של זירות קרב, לא עובד יותר. לא עובד יותר. אנשים מחפשים משהו אחר, ואת יודעת, אני פוגשת את זה הרבה פעמים, שאני מגיעה לארגונים ויושב אותו איש מכירות שכבר 30 שנה עושה את זה, והוא אומר, לא, אני 30 שנה איש מכירות, מה כבר יש ללמד אותי? מה תחדשי לי? מה תחדשי לי? ודווקא שם את מבינה שאם אני 30 שנה אשת מכירות, ולא התאמתי את עצמי לשוק שמשתנה, לצרכנים שמשתנים, להרגלי הצריכה שמשתנים, כנראה שהדרך שלי כבר לא תעבוד לאורך זמן. וההתאמה הזאת, העדכון גרסה הזה, הוא הכרחי כל הזמן. אז איך אני שורדת? אני חושבת שאני כל הזמן מעדכנת גרסה גם, זה לשאלה הקודמת. איך אני כל כך הרבה שנים, אני כל הזמן דואגת לעדכן גרסה, להביא דברים חדשים, ללמוד בעצמי, להיפתח, לחשוב אחרת, שאני לא גם רק ברמת מלווה, הסלוגן. את גם מלווה הנהלות מוורטיקלים וסגמנטים שונים, את עובדת גם עם נכון, תעשייה וגם עם הייטק, נכון. אז זה בעצם לימוד של עולמות תוכן שונים. כי אני לא מלמדת אותם את המקצוע שלהם. את המקצוע שלהם הם יכולים ללמד אותי, הם ידעו הרבה יותר טוב ממני. הדרך שבה אני מסתכלת על זה, זה שהם מציירים לי בעצם את מה שאני קוראת לו מסע לקוח. לקוח שמגיע אליך, מה הוא בעצם רוצה. ואז אני מייצרת את ההתאמה הזאת בין מה שהלקוח רוצה למה שאתה מספר לו. הרבה פעמים שם קיים הפער. כי אנחנו מספרים את מה שאנחנו יודעים להגיד על השירות שלנו, על החברה שלנו, הלקוחות, זה יושב אצלם במקום אחר. ומה שאני עושה זה מייצרת את אותו גשר. את הדרך שבה אתה יודע לדבר את זה, ברמה שתהיה נגישה ללקוח שלך, ואז החיבור הזה יגרום לו להבין שזה בדיוק מה שהוא צריך. קצת על העניין של השפעה, כי יש לך גישה שאני מכירה שהיא שונה לגמרי מהגישות הקונבנציונליות למכירות. השפעה לא באה רק בתהליך מכירה. כשאתה בא להשפיע, אתה צריך לקחת בחשבון שיש לך אחריות. האחריות הזאת היא מאוד מאוד גדולה. היא גדולה לא רק ברמה שעכשיו פנו אליי, אז אני באה לספר להם מה אני יודעת לעשות, אלא אני מבינה שאם אני מלווה סמנכ"ל מכירות, זה מקום העבודה שלו. ואם אני מתעסקת במספרים וביעדים ובמודלים ובכספים, זה לב ליבה של החברה, מחלקת המכירות. ולכן המקום הזה דורש הרבה מאוד אחריות, שממני בכל אופן היא דורשת איזושהי ענווה עסקית. אני צריכה להגיע וקודם כל ללמוד את החברה. להכיר אותה טוב טוב, את מה מניע אותה ומה היא רוצה להגיד ומה חשוב לה. להכיר את התהליכים שלה. אני לא יכולה לגעת בתהליכי מכירה בלי שהכרתי אותם, מה שנקרא על הפיפס, כאילו ממש, אני לא יכולה לגעת בהם. אז זה מביא איתו אחריות מאוד גדולה. לקחת אותך ככה כמה עשורים אחורה, לרונית הילדה, לפני שהיא גילתה שהעולם יקר, אחרי שהיא חזרה מניו יורק, ומה את מזהה ברצונות שלך כילדה, לעומת מה שאת עושה היום? יש קשר? יש קשר. לקח לי שנים להבין שיש קשר. אני נורא רציתי להיות עורכת דין. גם גם כל מתאים לך. הסביבה אמרה לי, מתאים לך, עורכת נכון, דין, לא יודעת, נכון. בזמנו כילדה או כצעירה, נשמע לי תחום מאוד יציב, יוקרתי, שיש בו ככה... אבל תחשבי על זה, מה עורך דין עושה היום? הוא מתעסק במשא ומתן. הוא בעצם מייצג, עובד עם אנשים. כנראה שיש איזשהם נקודות ממשק, זה דרך אגב זה עבר לי נורא מהר. גם הרבה פקידות, יש המון ניירת. עבר לי מאוד מהר הרצון הזה, אבל בסוף כנראה שזה יושב, את יודעת, על אותם מקומות. על על לדבר היכולת מול של לטעון אנשים. טיעונים ולייצג אנשים יכול להיות.
יכול להיות שזה קשור להשפעה, יכול להיות שזה קשור למשא ומתן, יכול להיות שזה קשור לאתגר הזה של לפצח או לחשוב על כיווני חשיבה אחרים. אני לא יודעת על מה זה יושב, אבל אני מאוד אוהבת את התחום שאני עוסקת בו היום. תגידי, יש המון סוגים של מכירות, דיברנו בהתחלה בפתיח שזה יכול להיות עסקה מאוד מורכבת וזה יכול להיות אפילו מכירה דרך הודעת וואטסאפ. איפה את כרונית מרגישה הכי בפלואו לאורך תהליך המכירה? תראה, זה תהליך של כן. נרצ'רינג עד שיש סגירות. איפה את הכי בזרימה? אני חושבת שבפיצוח. זה בשלב השלב, הראשוני. השלב הראשוני. מרגע שלי מעניין. יש בהירות על השלב הראשוני, הכל זורם לי. אם מעניין כי רוב הבנתי, האנשים בהיי מהסגירה. לא, ממש לא. זה, דרך אגב, זאת ההתפתחות שאני מובילה אליה. הסגירה והמכירה היא תוצר לוואי. כן. הדבר שבאמת עושה לי את זה, זה הפיצוח. זה לשבת מול אנשים, לחשוב יחד איתם ולהגיד, הבנתי מה הם צריכים. מרגע שאני הבנתי, אני אדאג שגם הם יבינו. זאת אומרת, אז זה נורא קל לי כבר לדאוג שהם יבינו. אבל אני צריכה להבין את זה קודם. וזה המקום שמאתגר אותי, וזה המקום, וככל שהחברות הן יותר מורכבות, או התהליכי מכירה הם יותר מורכבים, יש לי שם אתגר הרבה יותר גדול, וגם סיפוק הרבה יותר גדול. אני בטוחה. ספרי לי על איזה עסקה שהיה ככה מאוד מספק וגם מורכב להוביל אותה ולסגור אותה, שאת אז ככה זוכרת שהיית במיטבך בה. אז יש לי כזאת חברה שבאמת הרגשתי שאני בשיא, מה שנקרא, שעבדתי איתה, היא בעצם זו חברה שלוקחת אנשים עם צרכים מיוחדים, ברמות תפקוד שונות ומשלבת אותם בעולם העבודה. היא שמה אותם בחנויות של החברה עצמה, מלמדת אותם, הם כמובן מלווים באנשי שיקום ואנשי טיפול, וכשהם קראו לי, הם קראו לי כדי לקבל סדנת מכירות. והשאלה סוג של הראשונה עמותה כזאת שבעצם משקמת אנשים עם צרכים מיוחדים? נכון. אוקיי. והם רצו סדנת מכירות, ואני שישר שאלתי, עשיתם בעבר סדנאות מכירה? אמרו כן, שאלתי איך עבד, אמרו לא משהו, אז למה שוב? כי אנחנו מרגישים שצריך לחזק במכירה. וככל שהתקדמה הפגישה ושאלתי שאלות וניסיתי להבין רגע איפה זה יושב, הצעתי להם בעצם איזושהי הצעה, שאמרתי להם שאנשי מכירות, אנשים עם צרכים מיוחדים ברמות תפקוד שונות, אי אפשר לבוא ולהביא להם סדנת מכירות רגילה, ולכן יצרנו סביבת עבודה מוכרת. סביבה מוכרת בעצם מסתכלת גם על סביבת העבודה וגם תהליך המכירה, שפירקתי להם אותו לביסים קטנים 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 קטנים, שהכל ביחד מייצר תהליך מכירה, אבל כל אחד מהם הוא מאוד קל ליישום. ואחר כך הסתובבתי בין החנויות וראיתי שזה מיושם. בתהליך הזה בעצם, תהליך המכירה היה חלק מתוכנית השיקום, שזה וואו. מבחינתי היה מטורף, זה היה אתגר מטורף. אני עבדתי עם אנשי שיקום במקביל, עבדתי עם אנשי הטיפול במקביל, כדי לתמוך את תהליך המכירה. זאת אומרת, זה level אחר לגמרי של מכירות. תגידי מה, אני ככה רוצה לשקף לך ותגידי לי אם זה מדויק. את הסתכלת על מסע הלקוח, התאמת את מסע המכירה נכון? אל הלקוח, ואז התאמת את מסע המכירה אל היכולות של המוכר שחי עם מוגבלות, ואז התאמת אותו פעם רביעית למסע השיקום. ממש ככה. זאת היכולת, דרך אגב, שדיברתי עליה, של לראות את התמונה. אם התמונה הזאת לא ברורה לי, יהיה לי מאוד קשה להעביר אותה הלאה, ולכן המקום הזה של הפיצוח הזה, הוא מבחינתי המקום החשוב ביותר. אבל ברגע שהבנתי את זה, גם ראיתי איך זה יכול להצליח, וראיתי מה זה יכול לעשות, וזה היה מבחינתי באמת, כל פעם שהגעתי לשם, הרגשתי את הסקרנות הזאת, לראות את האנשים בשטח, אנשים שלא יצאו מהדלפק, כי פחדו מהתקשורת הזאת, פתאום יצאו, פתאום החליפו מילה עם הלקוח, פתאום חייכו ויצרו קשר עין, ואלה דברים שהם לא מובנים מאליהם, אנחנו ממש סימנו הצלחות, שאני בתהליכי מכירה מורכבים עם חברות לא מתייחסת אליהם ביום יום. זה היה הצלחות פי כמה יותר גדולות בוודאי. ומשמעותיות, וזה היה תהליך מכירה. מדהים. בסוף זה הראה בתוצאות, שזה גם העלה את המכירות. אז תגידי מה השליחות שלך בעצם? השליחות שלי היא להשפיע על כמה שיותר אנשים, לחשוב אחרת.
ולהבין שהם יכולים למקסם את הפוטנציאל שלהם, להרוויח יותר, להצליח יותר, למכור יותר, רק דרך חשיבה שונה, לצאת מכל המניירות האלה, מכל הקיבוע הזה של תסריטים, ולהביא רגע משהו אחר לשולחן. מדהים. אני רוצה ככה לשאול אותך, לפעמים מדברים אצל אנשי מכירות על burnout, על שחיקה. סליחה, אנשים שמצופים כל הזמן לדלבר, מאוד נמדדים כמותית. האם העניין הזה של גאונות באזור המכירה הוא בהכרח גאונות שנמדדת כמותית, או שהיא גם נמדדת באופן איכותני? איך את מודדת איש מכירות מצוין? תראי, בסוף אי אפשר להתעלם מזה שהמספרים והמדידה הכמותית היא חלק בלתי נפרד מתהליך המכירה. זאת אומרת, בן אדם יכול להיות מאוד טוב בשיחה, אבל אם הוא לא מביא תוצאות בסוף, כנראה שהוא לא יישאר לאורך זמן בארגון. כן. אי אפשר להתעלם מזה, זה חלק זה בלתי נפרד. ה-KPI הראשון, ברור. זה ה-KPI הראשון. אבל אם אנחנו נבין שהוא תוצר לוואי, כמו שאמרנו קודם, ונחזק את המקום של איפה בא לידי ביטוי אזור הגאונות, אז אני הייתי מאוד רוצה שאנשים, אני חושבת שאם הייתי צריכה לסמן את המקום בתהליך המכירה, שהוא אזור הגאונות, זה היכולת לשאול שאלות. אני חושבת שאנחנו לא מעריכים מספיק את המיומנות המבריקה הזאת של לשאול שאלות. כי כשאתה שואל את השאלה הנכונה, היא מייצרת אדוות, היא פותחת לרעיונות, היא פותחת לשלבים הבאים, היא מייצרת את כל השיח בעצם, וזאת יכולת שכשאתה מצמיד לאדם תסריט, ונותן את אותה שאלה לכל איש מכירות, בלי שום התייחסות למי הלקוח שיושב מולו, אתה מפספס את עיקר המכירה. את יודעת למה? כי למה? רוב האנשים הם חושבים על המשפט הבא שהם הולכים להגיד, והם פחות בתוך ההוויה של ההקשבה. זאת המוכוונות למכירה מול ייעוץ. הרבה פעמים אני אומרת לאנשים, תוריד את כובע איש המכירות, שים כובע של יועץ. תסתכל על הלקוח שלך כאילו הוא החבר הכי טוב שלך, ותייעץ לו כמו שאתה מייעץ לחבר הכי טוב שלך. ואתה תראה שהמכירה תגיע. תראה, יש לי ממש אפילו סימנים שאני נותנת, אני אומרת להם, איך אתה יודע שעשית עבודה טובה? כשהאדם שמולך אומר לך, אוקיי, הבנתי, אז איך מתקדמים? אתה יודע שעשית את זה נכון, כי כשאתה מצפה כל הזמן להוביל לשם, ולגרום לו להבין שאוקיי, אז השלב הבא הוא שאתה ממלא הסכם או חותם, או אתה מאוד בצד הטכני. וחלק מהשליחות הזאת היא באמת להוריד את המקום הטכני הזה, ולהביא אותי עם היכולות שלי, עם מה שאני מביאה איתי לשולחן, מול הלקוחות. התסריטים והמקומות האלה מאוד מאוד מנטרלים את מה שאת מביאה ברמה האישית. גם יצירתיות, גם הקשבה, גם התעניינות. מחסל יצירתיות, מחסל את המקומות האלה. אתה כל הזמן חושב, כמו שאמרת, על השלב הבא בתסריט. כן. תגידי, אנחנו מדברים על אנשי מכירות, מה עם הלקוחות? הלקוח הישראלי הוא לא הלקוח הקל בעולם. איזה לקוחות את מאפיינת כלקוחות הכי מורכבים למכור להם? אני לא חושבת שיש לקוחות שמורכב למכור להם. וואו, אפשר זו למצוא אמירה את גדולה. הדרך. לכולם. ממש, בסוף כולנו צרכנים. אני לא חושבת שיש לקוחות שמורכב למכור להם, אם את מוצאת את הדרך הנכונה, אבל אני כן חושבת שבתהליכי מכירה מול ארגונים, ככל שיושבים יותר אנשים מולך, ואין מישהו שהוא מקבל ההחלטות המובהק, התהליכים הם יותר מסורבלים. זאת אומרת שאת יודעת, לפעמים אני רואה את זה בארגונים, יש איזשהו רצון טוב כשאתה יוצא לתהליך ארוך, להזמין הרבה מאוד אנשים מהארגון כדי להיות שותפים לתהליך הזה. נכון. ו10 אנשים סביב שולחן זה 50 דעות, כמה זה? נכון. בדרך כלל. כן, נכון. זה הרכב שמסרבל את התהליך, אבל זה לא קהל שקשה למכור לו, אין קהל שקשה למכור לו, לכולנו יש צרכים, וכשמישהו מגיע עם הצורך, עם הפתרון הנכון לצורך שלנו, לא קשה למכור לאף אחד. נכון, ובארגונים הרבה פעמים גם אין אונר, נגיד מחליטים עכשיו לעשות נכון. טרנספורמציה דיגיטלית, כי עכשיו כולם רוצים לעשות AI, אבל אין איזה צ'אמפיון בתוך הארגון שזה באמת חשוב לו והוא רוצה, אלא זה משהו שכאילו התוכנית עבודה ספגה, ואין נכון. אונר, ואז זה מתמסמס עד שזה מגיע למנכ"ל, ומבחינתו זו תוצאה. והרבה פעמים גם כשיש אונר, הוא לא יקבל את ההחלטה לבד, הוא צריך תומכים. נכון. זאת אומרת, הוא לא רוצה לקבל החלטה שחלילה הוא יכול לשגות בה. אז הוא נכון, רוצה שיהיו תומכים מסביב, אז לרתום את האנשים ולהביא לכל... וכשאתה מביא אנשים לשולחן שהם לא ממחלקת מכירות, הרבה פעמים הזווית ראייה שלהם היא שונה. כן.
גם אם הם סמנכ"לים והם בבורד הניהולי, ההסתכלות היא אחרת. אז צריך לאפיין רגע מי יושב סביב השולחן, ואיך אתה בעצם גורם לשיחה שלך לגעת בכל אחד במקום הרלוונטי אליו. אז בעצם מעבר ליכולות השפעה, יש פה גם יכולות פסיכולוגיות וגם יכולות פוליטיות, כי יש המון פוליטיקה ארגונית סביב רכישה ומכירה, המון. המון. אני זוכרת המון. תפקיד שלי כייעוץ שיווקי, כשייעצתי בחברת תוכנה שעבדתי איתה איזה 7 שנים, אנחנו תמיד אמרנו, אנחנו אנשי שיווק, מתעסקים ב-go to market, מיתוג, שיווק, אסטרטגיה, והמחירות היו מתנסים אלינו, יופי, עבודות שלכם לא הביאו לידים, אמרנו, חכו, אנחנו מחממים את השטח, לפעמים היו קלאשים, ולפעמים עבד יותר טוב. אז יש פה הרבה תמיד זה פוליטיקה, ככה, שיווק תמיד ככה. ומכירות הרבה פעמים, לא הבאתם לידים טובים, אתם לא יודעים לסגור אותם. לא הבאתם כן, טובים, אתם לא יודעים לסגור נכון, אותם. נכון, נכון, נכון. הפתרון הוא שקיפות בתהליך. וגם הרבה להכיר פעמים לאנשי, להכיר כן, לאנשי המכירות את התהליך השיווקי, אנשי המכירות נותנים עליו את הפידבק, משנים או לא משנים בהתאם, ואז נותנים להם בעצם לצאת לדרך. השקיפות, אבל זה לא תמיד קורה בארגונים, את יודעת את זה. מי כמוך יודעת את זה? אני יודעת. אני רוצה לשאול אותך שאלה. יש לי לקוח חדש, אנשים מאוד מוצלחים, יש להם חברת ייעוץ. הוא פנומן במכירות, והשותף שלו פנומן בדליברי. אוקיי. אבל אז זה של הדליברי אומר, אתה מוכר דברים שאני לא יכול להתחייב להם. אז השני אומר לו, אם אני לא הייתי מוכר את זה, לא היינו מקבלים את העסקה, אז תתחיל לדלבר. איך פותרים את הדיסוננס הזה של לפעמים אוברסל? א', מייצרים תאום ציפיות. אם הם פנימי. שותפים, אז הייתי... תאום ציפיות, לא רק אחרי שמכרת או הצעת, היו לי כמה לקוחות כאלה. ברור, שותפים, קודם כל תאום ציפיות, מה אנחנו מציעים, איזה שהם גבולות גזרה. אותו האדם שמתמחה במכירות, עדיין יכול להגיע עם איזה שהם גבולות גזרה מאוד ברורים, אבל להביא את היכולות שלו דווקא באופן שבו הוא משפיע על הבן אדם שמולו, שבו הוא מוביל אותו להתחבר ולעבוד יחד איתם, לא בלשנות או לקבל החלטות, למרות שתראי, הרבה פעמים את מקבלת החלטות, אבל השקיפות הזאת מאפשרת לכל צד, אני מניחה. אחרת שניהם היו עוסקים במכירות או שניהם היו עוסקים בדליברי. נכון, נכון. לא, אני חושבת שהשילוב בין מישהו שהוא שר החוץ, יודע למכור, יודע לדבר, מאוד ורבלי, אולי גם יש לו ויז'ן מאוד סוחף, ותמיד גם כריזמה משויכת לאנשי מכירות. יחד עם מישהו שאוקיי, נגמרה המכירה, עכשיו מתחיל המסע. נכון? עכשיו אני מרגישה שהרבה אנשי מכירות מהדור הקודם שדיברנו עליו, התעניינו בסגירה ו-deal with it. אנחנו בחרנו, קדימה, אתה אל תבכה לי, אני צריך להביא, אותי מודדים כל רבע שעה. אתה צריך לעשות את העבודה שלך, אני עשיתי את זאת שלי. השליחות. זאת השליחות. זאת השליחות, לדבר גם אל אותם מנכ"לים ואל אותם בעלי חברות, שהגיע הזמן למכור אחרת. ואני חייבת להגיד לך שאני מאוד שמחה לראות שהרבה מאוד קולגות שלי, הרבה מאוד מנהלי מכירות, מאמני מכירות, פועלים היום ככה. ספרי לי פועלים היום קצת. ככה. את יודעת, הצד השני של הסקאלה, את אומרת על איש המכירות האגרסיבי, שמשכנע, הצד השני של הסקאלה הוא שאנחנו היום מרשים לעצמנו לבוא ולהגיד, אני לא יודע לתת לך פתרון, אני אחבר אותך לקולגה. כן. זה באמת לבוא מכובע שמקשיב ללקוח, שנוכח בשיחה, שמבין בדיוק מה הוא צריך, ולפעמים גם אני לא יודע לתת לך את הפתרון ואני אחבר אותך למישהו אחר. כן. זה הטרנספורמציה שהעולם הזה עבר, הוא עבר שינוי מטורף. ספרי לי קצת על הדור הצעיר, אני מעריצה של דור ה-Z, אני חושבת שהם נולדו עם דברים שאנחנו נכון? עוד לא הבנו. את רואה אותם מוכרים אחרת? בטח, הם מוכרים אחרת, הם מעזים הרבה יותר, והם יצירתיים בצורה בלתי רגילה. זה פשוט תענוג לשבת מולם, ולראות את האופן חשיבה. שאת זורקת איזה משהו לשולחן, וכל אחד לוקח את זה למקום שלו, ואת אומרת, מי היה חושב ככה פעם? זה מדהים לראות את זה, הם מביאים רעיונות חדשים. דרך אגב, המכירה דרך הודעות וואטסאפ נוצרה בדיוק מהמקום הזה. מהמקום הזה שהעולם השתנה, פתאום כולם מתכתבים, יש את אלה שמצליחים יותר, יש את אלה שפחות. אנחנו מבינים שהערוצים שונים דורשים כישורים שונים. אנשים יכולים להיות אנשי מכירות מעולים ולמכור מעולה, וברגע שפתאום שינו להם בחברה חלק מתהליך המכירה להתכתבות, הם לא מצליחים לזוז. אני רוצה לחבר אותך לשתי אותיות ששינו לנו את החיים, A ו-I. נכון?
AI, עם כל היכולת שלנו להקים אייג'נטים, יצטרכו אנשי מכירות בעוד 3 שנים? אני חושבת שאת הפן בשר ודם עם האנושי, דופק. א', זו שאלה שכל הזמן על השולחן, כל הזמן על השולחן. אני רוצה להאמין שככל שמכונות יהיו יותר טובות, אנחנו נשתכלל ונהיה אנשים יותר טובים, ואני חושבת שעדיין יהיו חברות שירצו לשלב את ה-AI יחד עם ההון האנושי, ולא לוותר עליו לגמרי, כי יש איכויות שאנחנו יודעים להביא לשולחן. אני רוצה להאמין ש-AI לא יכול להביא אותם, לא יודעת מה יהיה, זה מתפתח בצורה מטורפת. אני כבר יכולה להגיד לך שגם אני בעצמי כבר מתחילה לשלב תהליכי AI בתהליכי המכירה, ובסוף הסוד הוא בשילוב. כן. הוא בשילוב, הוא ביכולת לשבת מול אדם, לתת לו רגע אחד את האנרגיה והמוטיבציה המטורפת הזאת, ולחבר אותו אחר כך לתהליכים גם אם הם אוטומטיים, וזה משהו שאותה אנרגיה, אותו משפט שאני יכולה להגיד לו, קשה לי להאמין ש-AI יכול לעשות. אם אני מוציאה את כל אנשי המכירות, ימים יגידו. אני מאמינה, ובאמת כמו שאת אומרת, ימים יגידו, שיהיה עלייה, תהיה עלייה מאוד מאוד חדה בעניין של ה-AI, ובמקביל יהיה געגוע מאוד גדול לפקטור האנושי, ויהיו סגמנטים וגם גילאים מסוימים של אנשים, בגיל שלישי בטוח, שישתוקקו לפקטור האנושי, ואז תהיה התמחות של מכירה אנושית לאנשים. יש לנו גם, כל הזמן אנחנו רואים איזושהי תופעה כזאת, שכשמשהו נכנס, פתאום אחרי תקופה מסוימת, יש איזשהו געגוע למוכר ולישן, ואנשים חוזרים אחורה. חוזרים אחורה בהרבה מאוד תחומים. רוצים רגע אחד את המוכר והידוע, לשכלל את היכולות האלה. אני רוצה להאמין שבסוף אנחנו נמצא את השילוב הנכון, אבל כן, אני רואה איך AI, היום אני רואה שהוא מאוד מסייע בתהליכי מכירה. אני דווקא רואה את זה מהמקום החיובי. היום הוא מאוד לגמרי. מסייע לנו בתהליכי מכירה, הוא מביא אותנו למקומות שמאוד מאוד מאתגרים, היה מאתגר להגיע אליהם באופן עצמאי, וזה רק משכלל את המכירה יותר, ומביא אותנו בגרסה הרבה יותר טובה, ואנחנו צריכים לדאוג כאנשי מכירות, מאמני מכירות, שאנחנו עדיין משמרים את היכולות האלה ומפתחים אותם, ולא נשענים כל הזמן על המכונות, כי אחרת זה באמת יכול להגיע למקום שזה יחליף את הכל. אנחנו לקראת סיום, אני רוצה לשאול אותך על הפאשן שלך, כי בעצם אחד הדברים המדהימים אצלך, שהצלחת לשמר ולשכלל את הפאשן שלך באותו תחום. נכון שהתקדמת, וגם העולם התקדם כמה וכמה פעמים, אבל הצלחת להישאר באיזשהו נתיב ולפלס בו את הדרך. אז נכון לעכשיו, אנחנו ב-2026, איפה הפאשן שלך בתוך עולם ההשפעה? איפה הפאשן הדבר, שלי מה היום הוא הדבר לא רק הבא להשפיע, שיסעיר אותך? הוא לא רק להשפיע על חברות, הוא גם להצמיח בעצם מאמני מכירות שעובדים בדרך שלי. את יודעת שאני עכשיו פותחת איזשהו קורס שמדבר על הכשרה של מאמני מכירות. מאמני מכירות הם אותם מנהלים בחברות שמקבלים בעצם סקיל נוסף של אימון. כן. שעד היום הם מתעסקים במספרים וביעדים ובביצוע של האנשים שלהם, והיום אני רוצה לראות איך הם מצמיחים את האנשים שלהם גם ברמה האישית, ומקבלים בעצם את הכלי הזה ויכולים להוביל אותם. ועכשיו אני מתחילה באמת בנושא של ההכשרה הזאת. אז הפשן הוא לא רק להשפיע על הארגונים למכור אחרת, ועל כל הנושא של הצרכנות אחרת, אלא גם על איזשהו דור של מאמני מכירות שמוכר בצורה שונה לחלוטין מכל מה שמוכר היום. תראי, זה מהמם. את מכירה אותי שאני בכובע השני שלי גם מתעסקת בייעוד זמן, אז אני ככה רואה שאנחנו ממש עומדות בזמנים, זה משמח אותי באופן בלתי רגיל. אני רוצה להודות לך, כי אני מכירה אותך ואוהבת אותך, את קולגה, את חברה, אבל אני תמיד לומדת ממך בכל שיחה, וגם עכשיו למדתי קצת על החשיבה שלך, על הפאשן שלך ועל איך את עושה דברים אחרת. ואני תודה רוצה שהיית איתנו. להודות לך על השאלות המאתגרות שלך, שתמיד ככה גורמות לי לחשוב אקסטרה, ולהוציא ממני דברים שלא חשבתי עליהם קודם, אבל תודה. תראי, אני מקשיבה לך, אמרת מיומנות שאלת שאלות, אז את זה אני יודעת לעשות. אני רוצה גם להודות לידידנו המשותף לדוקטור יורם גלי, שהוא בעצם ההשראה של השרשור הזה, של אזור הגאונות. פודקאסט אזור הגאונות בסיפור 555, ותודה לך יעל,
על הפודקאסט, על הפלטפורמה, יעל היזמת של סיפור 555. תודה רבה, יעל. מרתק להאזין, להתראיין ולראיין. תודה רבה. תודה לכם.